למה אנחנו מחכות, דני? ואני אעלה את זה לפייסבוק ואני אגיד, הנה, ומשבתי את הר. איך הם עומדים שם על יד ה... מחכים לחברים שלהם. וואו, כמה זה יפה. זה כמו הקיר של הטוקי, מזכיר את זה ברמות. להסתלק לראות, הם הוציאו סיור לראות מה מימו. אולי נלך לאכול במסעדה הרומנית עוד פעם, ארוחת ערב, מרק צ'ורבה.